מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים הסופר, אני אגיד לך ישר, או שזה סוף המשחק, או שזה לקראת סוף, או שזה פרק אחרון, או לפני האחרון, אבל מה שאני אגיד לך זה, זה אחד המשחקים הטובים ששיחקתי בהם, באמת. אחד המשחקים הטובים ששיחקתי בהם. יותר טוב מזה, וואלה, מזמן לא שיחקתי, פשוט עוד פעם, אני מתבייש שהמשחק נגמר אחי. אני מתבייש שהמשחק עומד להיגמר. זה אחד המשחקים הטובים. אין פה שום חרטה, אין פה שום שטויות, אין פה שום דברים כאלה לא הגיוניים פתאום שקורים כל מיני שטויות. ישר ולעניין, העלילה סבבה, אין יותר דיבורים, אין יותר בלבולים, כל מיני שטויות מכניסים משחק פשוט ישר ולעניין. יש אקשן, יש עלילה טובה, יש כל מיני סיבוכים בעלילה. משחק ממש טוב. ממש טוב, ממש ממש טוב. אני נותן למשחק הזה ציון 100, אחי. 100, 100, 100, 100, 100. 100, לא פחות ולא יותר. החיסרון היחיד שיש פה שאני רואה זה הקטע של הווליום. פעם ווליום חזק, פעם ווליום חזק. פעם חזק, פעם חזק. פעם חזק, פעם חזק. אבל אם אתה לא מקליט, אם אתה לא משחק בשביל עצמך, אחלה דרך. איזה אמפייר? מה אתה מטריקס? מה זה נאו? מה יש לו בעיות? הוא לא יכול להיות עם ה... נו? הוא לא יכול להיות עם השמש כאילו? דופק לו את העיניים או מה? משחק ממש טוב. אני מבסוט ששיחקתי בו, ואני בטוח הולך לשחק בשני גם. I wasn't sure I'd make it out there without some painkillers. מה, מה יש לו? מה, הוא לא יכול להסתובב בשמש או מה? מה זה הזזז הזה? The pills worked fast. The prospect of being awake started to seem bearable again. הבנתי, זה הזמזום שלו בזה, זה אוקיי, זה בבית שלו. זה בבית יש לו, בדיוק נכנסתי, אמרתי דוש קטלני וזה קטלני, כן, זה אני זוכר. אז יש לו, הוא לא יכול לראות בשמש, הוא לא יכול קיצור בשמש, יש לו בעיות עם העיניים, יש לו בעיות עם האוזניים, משהו שצריך לקחת כדורים. There was a message waiting for me on the machine. זה החדר שלו, נו. פה הוא רושם, אנחנו בבית שלו בקיצור. יש הודעה שמחכה לו, נו? איפה אשתו? טיבו. אני יוצא מנרפסת, ברי. טוב. נסתכל את השואו בטלוויזיה. איזה שואו? מה, שלא? טטטה מוזיקה, מוזיקה, יוטיוב לא אוהב את המוזיקה, יוטיוב לא סובל את... או, הנה אשתי בה. מה קורה? מה קורה? אוקיי, גרמפי. You want an aspirin or something? Are you going to start with me about drinking now? You know what? Go back to sleep. איזה לישון? קמתי עכשיו. What? Now you can't even talk to me? Well, this morning I was angry because you said you'd be home at midnight and you showed up at 7 a.m. and passed out in mid-sentence. Now I'm over it. Are you angry? This goddamn tour. It's gotten out of hand. Oh, honey. No, Dick. It's almost over, right? We can get back to normal and you can start writing again. I'm sorry, honey. I'm tired, Mother. Just take a shower and go back to bed. Padouche. Yeah, you're right. That's a dick. I'm sorry. Once this is over, let's go away. שזה גם אנחנו נלך לחופשה. לחופשה. או הנה, אתה רואה, זה חופשה שהם נסו לאכלו פיצות שם. הם נסו לחופשה אחרי כל הבלגן הזה, הנה לפה, והם קיבלו פיצוץ פה של החיים. Somehow, the clicker was the key to the cabin. I had to return to Cauldron Lake to save Alice. יש את הדבר הזה פה, זה מפריע. מה אני אעשה? לא יורד. I'm going back to the lake to finish this. I'm going to write an איך זה היה לפני הכל בסדר? מה קרה פתאום? השתבש. To make it all right. Why can't you just write it here? אי אפשר פה, ברי, אל תתערב, מה אתה נראה שם? I need to read it first. Everything needs to be just right. Zane tried to cut some corners, and it didn't end well. Okay, ready when you are. I'm sorry, Sarah, but I need to do this alone. למה? למה? קח את שרה לפחות. Miss Weaver, close the door when I leave. שרה לפחות חייבת לבוא.
שרה לפחות חייב, יש לה שאטגן רבה. Good luck, Al. אז לך, אהו. נתראה. עכשיו צריך לעזור בחזרה את כל זה? When I got out, it was warm and sunny. I had flicked the switch of the clicker. Had it done this? I didn't stop to question it. I had to take advantage of the sunlight to get to the lake. On Zane's page, I had stood on the rim of Cauldron Lake, about to use the clicker. That's where I was headed. צריך להגיע לאגם, בטח הוא יזרוק את הקליקר הזה לאגם. תראה, בבוקר יש פה תנועה די גדולה של אנשים. הנה, הייתי שם בדבר הזה. Surrounded by the beauty of the Pacific Northwest landscape, it was hard not to let doubt creep in one last time. I could still chalk everything up to a dream, a delusion. I had enough imagination to make up something like this, having been in the cabin all this time, trapped in a story inside my head, gone mad from grief over Alice's death like Hartman had claimed. There would be no way of knowing. I told myself it didn't really matter. My course was set. ממקום יפה אנחנו שינים, בוא נגיד לך שיש כאלה מקומות בעולם ככה בדיוק בצורה הזאת שיש פה עצירה, אתה יכול לשבת, להסתכל על הערים, על הנוף, אחלה מקום לעשות פה על האש, פשי, פצצה, מה? אופה זהו, אני אשכר נוסע, יאללה בוא למה אבל אותו כזה מאפה? מפה אני יכול לסיים? אם אני אסיים פה זה בטח יעצר אותי משהו. חסום. אז מה יש פה? טוב, אין פה כלום בטוח. חסום שם, מסעית. מסעית חסמה שם את הדרך. יאללה, בוא ניסע. כביש ישר. בוקר, הכל יפה, צהריים, אני לא יודע מה זה. נוף. אין בלגן, אין רעש, אין כלום. נוסעים הרכב קטלני. סבבה לגמרי. פה צריך קצת ממש להוריד ככה, טיפה טיפה ככה, ממש טיפה להוריד עד שאני אסתדר את הווליום כבר זה המשחק ייגמר, יא רב גשר מה זה מישהו עושה שם על האש? מה זה? קמפינג, קמפינג מישהו עושה פה קמפינג אני אקח את הג'יפ, זה דבר ראשון אני אקח את הג'יפ, אני אקח את הבטריות גם כבר פה, כבר הוא מכין אותך לכל מה שהולך להיות, תסתכל, כבר בטריות הלאה, כבר בטריות. מה יש לי עוד? אין לי כלום, רק את הנשק הזה. שאלה זה עוד רחוק או מה? תביא את הג'יפ. או הג'יפ יותר טוב. איך הוא נותן גז? הג'יפ הרבה יותר טוב. הוא נותן גז החושילים. זה מה פה? הייתי פה? אני מחפש טרמוסים ממשהו אתה רואה? חבל, תקן מה לעשות אני צריך לבוא לפה או לא? נראה שכן וואלה, אני לא יודע ושמה יש איך אני שונא שהם עושים את הקטע הזה של הפיצול אני לא יודע לאן ללכת, או לשם, או שמאלה, או ימינה, או לפה, או לשם זה לאן לוקח אותי וואלה התבלבלתי כבר באמת אני איך קודם כל לשם כי יש שם את החצים יכול להיות שיש שם מצבור של נשק או משהו כזה אני איך קודם לפה יש פה את החצים האלה יכול להיות שיש פה משהו יש פה כל מיני דברים אני לא לקחת הנה אתה רואה? וואלה מזל שבאתי פה הנה יש לי שלגן הייתי עכשיו אוכל אותה אתה מבין? אם הייתי נוסע לשם הייתי אוכל אותה עכשיו אם הייתי נוסע בכביש הראשי הייתי אוכל אותה עכשיו הנה יש פה גם את הדבר הזה תגיד בונה זה טוב שנכנסתי לפה וואו אין לי פנס תראה כמה דברים אספתי, תחשוב שלא הייתי נכנס למקום הזה עכשיו הייתי ממשיך ישר עם הכביש, הייתי מקבל פיצוץ בסוף
הייתי מקבל פיצוץ שם. מזל שנכנסתי לפה. כל הכבוד, וואו. רגע, רגע, אני יוצא. תחשוב שלא הייתי נכנס לפה. עכשיו לא היה לי שטגן, לא היה לי, איך קוראים לו, רימונים, לא היה לי כלום. הייתי יכול להמשיך ישר בשקט עם הכביש, מישהו שהוא לא שם לב ולא אומר יאללה בוא ניכנס תראה מה יש פה בוא ניכנס ממשיך ישר עם הכביש וזהו, אתה בסופו של דבר מוצא את עצמך בלי נשקים, בלי כלום, הנה סתכל, הייתי יכול להמשיך ככה ישר להמשיך ישר ובסוף היית מקבל פיצוץ פה איפשהו. אני אכנס גם לפה עכשיו, מה אתה חושב? אולי יש פה טרמוס? פעלה, אולי יש פה טרמוס? הנה אתה רואה? איך הם מחביאים את זה? המפתחים לא פריירים, הם מפתחים לא פריירים, אבל 100 לא נראה לי שמצאתי. 60-70 יכול להיות, 60-70 יכול להיות, יש אפשרות, 60-70 עוד אפשר. 100 לא נראה לי. 100 זה ממש, אתה צריך לחרוש על כל פינה ופינה במפה. לא עשיתי את זה. תרמה פה? מה את רוצה שאני אעשה? צריך להיות ברגל עכשיו? The darkness that touched me. There was a link between us. Always would be. I could feel its presence again, getting closer. עוד פעם אתה מרגיש. כן, אבל כל הקטע אין לי פנס. פעם הרובים האלה פה. יש לו נשק, אבל אין לו פנס. מה הוא יעשה בלי פנס? מה? בלי פנס? לא נעשה שטויות. חבר'ה, חבר'ה. תתאים כבר את הנשק. איך הכל פתאום התהפך? איך הכל פתאום התהפך? איך פתאום נהיה לילה? בבוקר הכל היה סבבה, זוז עם פה עורב. תן לקחת את הדבר הזה. העורב הזה זאת הבחורה נראה לי, הסכנה. מה יש לי? מה שאספתי, אוקיי. טוב, דבר ראשון לקח את האוטו זה 100%. זה 100%, לוקח את האוטו ונוסע. אופה, זה אוטו חדש. מה זה אוטו? טסלה? אוטו חדש, ג'יפ ג'יפ. יאללה, בוא ניסע לשם. לדגם הזה לא עוצרים, זהו, פה לא עוצרים. בחושך אין טעם לעצור. אין טעם, אני לא רואה טעם לעצור בחושך. טרמוסים תתבזבז, פה תתבזבז, מה לעשות? צריך להגיע לדגם. איך מפה? יש פה מלא זומבים, מלא דברים. פה לא צריך באמת לעצור, אני לא רואה סיבה לעצור. יש פה יותר מדי יצורים. יותר מדי יצורים מסתובבים פה. אני יכול לעצור פה או לעצור שם? פה יותר מדי מסובך. מה זהו, צריך להגיע לפה? אני אכנס עם אוטו לכאן למקרה חירום. שפתאום יצא מישהו, יצא משהו, אני ישר נכנס לרכב וזהו, מתחיל לדרוס את כולם. מי פה? Based on the signature in the motel register, Agent Nightingale had stayed here in room number 2. ברום נאמבר 2, בוא נחליף את השאטגן הזה. שתי כדורים, לא, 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 לא. פה יש לך 8 כדורים. השאטגן של השתי כדורים יכול להיות שהוא יותר חזק. רגע, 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 רגע. חדר מספר, אהה, בסדר, רגע, רגע, אני צריך קודם כל להביא את הרכב פה לחנייה. שנייה, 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 שנייה. הרכב קודם כל בא לחנייה איתי, זה בדוק, זה פקל. הרכב זה פקל. נסתבך פה עכשיו בלי רכב, זה באמת. טיפשי לגמרי. כי אני רואה את הרמפה הזאת, אתה מבין? אני רואה את הרמפה. אני רואה את הרמפה ואני אעשה אפילו ככה, דבר כזה. איך שאני יוצא ישר אני רץ לרכב, הנה.
איזה חדר? 224? מה קורה? This had obviously been the room where Agent Nightingale had stayed when he hadn't been busy harassing me. Agent זאתי ה... נו, כולם. השוטרת שאיתי, שעוזרת לי. בוא נה, כמה פלשים יש פה. FBI. וזהו? Look at yourself, Agent Collectors. Could have fooled me now. לא, ידעת שמשהו מסיר, הקטע של הרמפה וכל הדברים האלה? אני לא הולך להסתבך איתה. לא הולך להסתבך איתה. מה אי אפשר? את חרטט. שאין אפשר להרוג אותו? צריך להמשיך קדימה. אני יכול לקחת אותה ממש לפה ואז לרוץ. צריך להמשיך בגשר, כשאני מבין. יאללה, צא, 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 צא. זהו, פה ברגל עכשיו. להתחיל לראות בכולם, להתחיל להתעסק, זהו, אנחנו כבר לא מתעסקים פה, אנחנו צריכים להגיע להציל את אשתי, זהו, גמרנו. קודם כל פלאש, יש לי 6 ו-3 כאלה, אוקיי, פלאשים אני אשתמש בהם פה עכשיו. בפלאשים פה עכשיו אני אשתמש, כי... זירות, הדבר הזה קופצני רצח, איפה אתה? אוקיי, פה צריך לזהר מהברזלים. פה צריך להתבלש כל מיני ברזלים וכל מיני שטויות שקופצים עליך, צריך לזהר מזה. יש לי שאטגן, שלא יבוא רק מאחורה. טוב, יש לי פלאש. מאחורה, זה מה ש... אוי, כלב. יופי, יופי, אחד הלך. מה אתה רוצה? אתה למטה. בואו הולכים בזהירות. אוי, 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 רגע, לא ניפול, לא ניפול. נו, באמת. הכל פה משתגע. קח את זה למקרה חירום. תן לי רגע לעבור, תן לי רגע לעבור. רגע, שהחיים קצת זה. שהחיים קצת יעלו. יש לי את הזיקוק למקרה חירום. יש לי את הזיקוק למקרה חירום. זוז, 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 זוז. הייתי אוכל אותם. עדיף להשתמש עם הזיקוק. אוקיי, הכל נופל, הכל זה. שלא יבוא מאחורה.
אותי, זה הוא זורק דברים, זה לא מפריע לי. אם אתה מתחבא, מוכר משהו, זה לא מראה. מה? זה כבר בעיה. זה כבר בעיה. הגשר עוד ארוך או לא? לא, פה זה... זה... מה אתה רוצה שאני עושה? זה היה בטוח. פלאש, פלאש עכשיו. אינטנסיבי. פה בסוף זה מתחיל כבר להיות אינטנסיבי רצח. היא לא תיתן לי, הזאת היא לא רוצה לתת לי לעבור. היא לא רוצה שאני אגיע לאגם. היא פשוט לא רוצה שאני אגיע לאגם. חבר'ה, אני עובר? בסדר? בלי בלגן. בלי בלגן, חבר'ה, בלי בלגן. מי זה? מה זה הדבר הזה? זה נוסע אחריי או מה? וואו וואו, יאללה אני נוסע. מאסטר קאר, הוא שלי מאסטר קאר. היא בטח תכנס בי עכשיו. היא נוסע, היא נוסע, היא נוסע, היא נוסע. נוסעת אחריי רצח. היא נתקע במשהו, לא יודע. איפה היציאה פה אני לא מבין. אני לא מבין איפה היציאה מהמקום הזה עכשיו, מהחווה הזו. היא נתקעה שם, זה טוב. אני לא רואה את היציאה. הכל פה גדרות. הכל פה גדרות. הנה. לא, הם פה יותר מדי. הם פה יותר מדי. להתחיל להתעסק איתם זה לא הגיוני. הם פה יותר מדי. זה בלגן, זה מה זה הדבר הזה? מה קורה פה? GTA הכל עפה כל בלגן. רגע, חבר'ה, הנה עוד רגע, הנה עוד רגע. עכשיו צריך להתחפה ברגע לאור, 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 לאור. האוטו הלך, אבל אז האוטו כן נשבר בסופו של דבר. תביא את השטגן הזה. 16 כדורים. יופ. וואו. גם ככה זה היה הסוף, פה כבר לא הייתי נכנס עם הרכב בטוח. יכול להיכנס לאוטו? לא. טוב, עוד חינם. הולכים לאט לאט, אין לאן למהר. פלאש יש לי. שאטגן. יש. הטעמים האלה מוזרים, אין לנו עבוד. אני ארוג אותם כי לא תדע מה זה. יכול להיות שזה יקום עליי. אין. התחיל הבלגן. עוד אחד! טוב, בוא בוא בוא. הנה הם באים. עכשיו פלאש נכנס לפעולה. פלאש עוד מעט יכנס לפעולה. פלאש. זוז, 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 זוז. אהה.
עוד כמה אתם פה? וואו וואו וואו, פלש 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 עוד פלש, עוד פלש. הם פה מלא. רגע, רגע, רגע. סדודה שלך, אתה רואה שהם מחליף את הדברים האלה, כשאנחנו אותך, מה אתה עושה? טוב, פה צריך לרוץ, הבנתי את הסיפור. צריך לרוץ פה עם הדבר הזה. להביא את כולם לפה. כן, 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 כן. הלאה, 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 אופה. אחד. הלאה, שתיים. הלאה, שלוש. זהו. סוף הסיפור, חברים. זה אני אקח. אם נוכפת, אם נוכפת לכם. רק אם נוכפת לכם, זה אני אקח. להתעסק איתם, אני באמת לא רואה עכשיו, הם פה מלא. אתה מבין, הם באים פה מלא. מזל שיש כל הפליירים האלה וכל הפלשים האלה. הם פה יותר מדי, ממש יותר מדי. תתחיל לראות בכולם, זה אי אפשר. אתה תקבל פיצוץ בסופו של דבר בראש. אי אפשר לחסל את כולם, זה אפשר עוד פעם, ואתה צריך ממש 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 פה להיות בזהירות, בזהירות, בזהירות. הם פה ממש הרבה. זה לא 2-3, זה ממש הרבה. מה קרה? מה, התבאסתם שהכנסתם או מה? אתם כועסים שנכנסתי או מה? לא, טרמוס. סוללות יש לי טונה. זה בטח כל זה בשביל לפתוח את השער המאפן הזה. רצים, אני שומע אותם. שאלה הם הרבה? כאילו רוצים ממש הרבה או מה? צריך להגיע לרכב, זה כל הקטע עכשיו. איזה חמור, הוא נכנס לבית, אני יוצא מהבית. עכשיו בלי אוטו פה להסתובב, זה נראה לי... הוא נתקע שם באיזה טקסטור או משהו. יאללה, אני רוצה. הוא נתקע שם באיזה טקסטור, אבל הוא לא רוצה לצאת פשוט מהטקסטור הזה. בלי אוטו נראה לי פה... יהיה בעיה, לא? I had to get the container out of my way. There had to be a way to power up the container. איך אתה פוגע בי אם הלכתי לכיוון ההוא? איזה דפוק. הנה עכשיו הטרקטור ילך, תתחיל את הפלשים כבר תכין את הפלשים. כבר אני מכין את הפלשים. אתה
הטרקטור עכשיו יקום בטוח. טרקטור בא, איפה? הנה זה, איפה? הנה זה, הטרקטור יתחיל לעבור שם. טרקטור יסתובב פה, אני מפלש, אני זורק עליו ישר פלשים. לא מתעסק איתו יותר מדי. פלשים, פלשים, מפזר פה פלשים, יש לי 8. זו, יש פה זרם, זה. יש לי פה 8 פלשים. יש לי פה 8, טוב. יש לי, זה ברור, נו, זה היה ברור, זה הרי היה ברור. יש לי פה 8 פלשים, אופה. פלש 1, פלש 2, פלש 3. זהו, בא יחד. יבוא עוד? יבוא עוד או לא? אני בלי אוטו עם משהו. נראה איזה טעות הסתובב בלי רעה, אני נותן לך. לא חוסכים עכשיו, עכשיו באמת לא חוסכים כלום. פלאשים משתמשים בפלאשים, אור משתמשים באור, זיקוקים משתמשים בזיקוקים, הכל. הכל יוצא. לא חוסכים שום דבר. ולא נכנסים בכל מיני טקסטורות שיתקעות במערכת. עכשיו צריך להגיע לאגם, נראה לי משהו כזה. אני אעצור פה. הכל, תראה, הכל מלא אצלי. When I told Barry my plan back in the well-lit room, I'd acted as if I knew what I was doing. I didn't. I was operating on the shifting logic of a dream. I had to fight my way to the lake through the horrors of the night. I had to flick an old battered light switch imbued with childhood magic. I had to write a happy ending to a horror story. I had to save my wife from the dark prison she was being held in. עכשיו נעשה את כל זה, אל תדאג. הוא צריך לרשום את הסיפור שיהיה יפה, שיהיה זה, להציל את אשתו והכל יהיה בסדר. אל תדאג. זה מה שאנחנו בדיוק נעשה עכשיו. עם זה אנחנו נתעסק עכשיו, אל תדאג אלן. שטרמוס. זה מה שאנחנו בדיוק הולכים לעשות עכשיו, אל תדאג. שאלה איפה צריך... פה יהיה בלגן. פלשים יש? פלשים יש, שאטגן דבר ראשון, תטין. יאללה, תתחיל לפתוח את כל הדברים. הרי פה יבואו מלא, זה בטוח. הנה הבוס האחרון. הבוס האחרון איתך. הבוס האחרון הגיע. הבוס האחרון הגיע. ומה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאני אעשה? זה, התחמקה, התחמקות. תן להם להתקרב, תן להם להתקרב. הם מתקרבים או לא? הופה, גדול בה. הלאה, פלש. מה אתה אומר? צריך להגיע לפרוז'קטור, זה נראה לי. אפשר לטפל? לא רואים כלום, תאמין. אוקיי.
שלא יבוא מישהו מאחוריי. רגע, צא. פלאש, אופה. פלאש. טוב מאוד. סדודה שלכם הסכנים, אתם תמיד שכם. בואו. זה הולך עוד קשה, אחי. Through the horrors of the night, זה נראה בהמשך. זה נראה בהמשך. זה עוד לפה בינתיים. רוב הסיכויים שזה הבוס האחרון, זה המכה האחרונה, זה הסצנה האחרונה. לא חוסכים בכלום, מתחרים פה על הכל, פלאשים, הכל היופ. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.